שנה לפני מלחמת ששת הימים, ב-67, ונאסר איים על קיום ישראל, והרבה מאוד אנשים התחילו להספיד את ישראל. כבר כמעט התרגלו לזה. ואז הרבי אמר לי, מדוע אתם רוצים לתקוף את מצרים? תתקפו את עבד אל-נאסר, אחרי הכל לא המצרים יהיה האויב שלכם. אלא האיש הזה, ולא צריך לשלוח ארמיות, אפשר לטפל בזה דרך אחרת. אני כמובן לא עניתי לו, אמרתי שאני אוהב את זה לשיקול דעת. הדבר שהיה משותף לנו, אני חושב, היה שללא חזון אי אפשר לקיים את העם. רק על הלחם לבדו העם לא התקיים. גם לא רעל הביטחון לבדו. הוכח שלעם תהיה חזון, שאיפה גדולה, ארץ מובטחת. ולארץ הזו אפשר להגיע לא סתם ברכב, אלא רק בדרך מוסרית. בעניין זה השקפתו הייתה דומה להשקפתו של בן גוריון, שאני הייתי תלמידו. ובן גוריון חשב כל הזמן שללא יסוד מוסרי אין קיום לעם היהודי. לא רק רוחני ולא רק גופני, אלא גם מוסרי. ודיברנו גם מה לעשות עם ההתבוללות. הרבי אז דיבר בהתאהבות רבה, שהוא גם עשה בה רבות, וזה החינוך היהודי בגולה. אנחנו לא יכולים לקבץ את כל היהודים, אבל אסור לנו לאבד יהודים. הרבי דיבר על הנקודה הזו, שאומר שבתקופה הזו קל יותר לנוע וקל יותר לבקר בישראל, אם כי הרבי עצמו לא היה בישראל, עד כמה שאני זוכר. ואמר שצריך לנצל את זה כדי לשמור על הקשרי העם היהודי באמצעות הקומוניקציה המודרנית, באמצעות הטלפון והרדיו והטלוויזיה, ושהם יכולים לשרת את החינוך היהודי.